בגן של דודו, סיפורי התורה בראשית חלק א'. אתם מוזמנים להכיר מקרוב את דמויות המופת של אבותינו. להתרגש מאברהם הקטן שבאמונתו מנפץ את הפסלים של אביו ועומד אל מול המלך נמרוד האכזר. אברהם, שמעתי את אשר עשית. אתה פגעת באלים שלנו ושברת אותם, ועל כך תענש. ללכת עם אברהם אל ארץ לא נודעת בצו האלוקים. לשמוח עם שרה ואברהם ביום הולדת בנם יצחק. להתבונן מקרוב ברבקה אמנו. לפגוש את יעקב ועשיו, שני תאומים יעקב ועשיו, לחלום על סולם המלאכים, לשמוע, לראות ולהכיר מקרוב בדרך מרתקת וחווייתית את שורשיו של עמנו, עם ישראל.